מדי חורף נפגעים עשרות אנשים משריפות בבית. כדי למנוע אסון, הנה כמה כללים שישמרו לכולנו על החיים. תנור חימום הנמצא קרוב לחומר דליק עלול לגרום לשריפה גם ללא מגע ישיר. הרחיקו חומרים דליקים מהתנור למרחק של 3 מטרים לפחות. חיבור מכשירי חשמל רבים לאותו שקע חשמלי עלול לגרום לעומס יתר, התחממות ושריפה. חלקו את העומס על פני כמה שקעים נפרדים. אם פרצה דלקה בבית, התראה מוקדמת היא קריטית. התקינו גלאי אשן עצמאי בכל חדר שינה ובמבואה. הגלאים פשוטים להתקנה בתקרת החדר ודורשים החלפת סוללה רק פעם בשנה. ישמעו להנחיות, תצילו חיים. אגף לבטיחות אש וחקירות, הרשות הארצית לחבאות והצלה.